כיף. ממש. סייטר לאט עכשיו. סיגור אצלך, לגמרי. פתח, פתח. אבל אבא שלי גם פותח חלון. כן? כן. בשביל להעביר. לא בשביל... לא בשביל לצלם את השלג. אבא, אני צריך לסע יותר לאט כדי שיראו את הפתיתים. אז תסע יותר לאט. תראו את כל הפתיתים שם מרחוק. מדהים. אירופה וישראל. אבא, עוד שנייה אתה מקבל מהילדים האלה כדור במצלמה. אתה רואה, הם ארסים, הם זריקו אליך. לא, תראו את כל הפתיתים. הנה, עכשיו צלם. וואו. פשוט מדהים. וואו, איזה עוצמה. יאללה. הם ענקיים, הם ענקיים. תראו את האוטו, כל האוטו פתיתים. על האייפון. לא, אייפון. תראה את הגודל של הפתיתים, על אבא שלך, תראה. טוב, תמשיך, תיזהר. בואי, איזה זווית. תיזהר, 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 אתה נוסע. אבא, מה אתה כזה היסטרי? כל היום אתה מעיר. מה זה, זה פתיתי ענק! נכון. ענק! זה כמו כוכבים. נכון. זה כמו ה... הנה, זה גודל של כל פתית. אכלתי שלג. עוצר. אבא, אתה שם לב לי כל אותו שעובר את המדוי הזה? שלום. כן, אני רגיל לנהוג. זה היה פתית אחד. פה אף אחד לא דרך. אתם מכירים את זה שאתם מחפשים בשלג איפה שאף אחד לא דרך? כן. וואי, כל הגן הזה שלא נוגעים בו לצערנו הרב ונוגעים בצד השני, שם אף אחד לא דורך. שם צריך להיכנס. זה גם נקודה מאוד קבועה. כן, גבעת רם. הנה הכנסת. כמו שרואים אותה. עוד מעט תראו את זה. וואו, איזה עוצמה! וואי, איזה גודל, עכשיו עוד יותר. למעלה ממש לבנה ומשטח חמסון. נכון. פאק איט, איזה גשם! איזה שלם! תראו את השעון!
בא לי לצאת לשחק משלי.